הן הגיעו לבית מאזן כדי להחלים אחרי שעברו אירוע נפשי קשה ולא פשוט, אבל גילו שהסיוט האמיתי נמצא במקום שאמור היה להגן עליהם. הערב אנחנו מפרסמים עדויות על פסיכיאטר שניצל את מעמדו ושידל מטופלות לרכוש עבורו תרופות נרקוטיות ממכרות במרשמים שהוא עצמו כתב להם. הנה הכתבה של עידו שוורצטוך, התחקיר הוא של שירה לוין. כבר קיבלו איתך מהמשרד הבריאות הזה? לא, אף אחד לא התקשר. תקשיבי, אני אומר לך ישר, זה דבר שאני יכול לאבד מקצוע. ישר, בעיקרון אם מישהו יתעצבן על זה ויגיד למה כותבים דברים, מוחקים אחר כך וזה, הם יכולים גם לבטל את המערכת, לסגור את הבית כאן, וגם אני מפסיד את המקצוע כמעט 100%. מה קרה במוסד לבריאות הנפש באשדוד שגרם לפסיכיאטר להתחנן על פרנסתו בפני מטופלת? הסיפור שלנו מתחיל במוסד קטן לשיקום אנשים שחוו טלטלה נפשית. אחרי משבר, דיכאון קשה או ניסיון אובדנות, כולם הגיעו בתקווה להתחיל מחדש, להרים את הראש ולחזור לחיים. אבל במקום הכי פחות צפוי, דווקא מי שהיה אמור לשמור עליהם, עשה בדיוק את ההפך. שמי אמליה, זה גיא, ואנחנו המייסדים של עמותת יש פתרון. ברוכים הבאים לבית המאזן שלנו. תמצאו אצלנו סביבה טיפולית מרגיעה עם מרחב פתוח ונוף מרגיע. אל תדאגו, אפילו היה ממש קרוב לכאן. אותן מטופלות מהבית המאזן מספרות כעת בפעם הראשונה, בפנים גלויות ובאומץ רב, את מה שעברו. פשוט הרגשתי לאט לאט שאני נכבדת, שהחרדות משתלטות עליי, שאני לא מסוגלת שיתוק כזה, שאני לא מסוגלת לזוז, שאני לא מסוגלת לצאת לעבודה, שאני לא יכולה פשוט לסבול את החיים האלה יותר. וניסיתי להתאבד. ב-14 לשלישי 23 עברתי התקף פסיכוטי, ובעלי לקח אותי למיון. לא הייתי מחוברת למציאות באותו רגע, לא הבנתי כל כך מה קורה. מרים וקייט הגיעו לבית המאזן באשדוד. מהר מאוד הן הבינו שלמרות שמדובר במוסד פרטי, טיפול מקצועי זה לא משהו ששווה לבנות עליו. היינו משלמים 27,000 שקל בחודש. כל מה שהיינו עושים רוב היום זה לשחק קטן. אני זוכרת שפשוט רוב הזמן הייתי לא עושה כלום. כאילו פשוט לא הייתי עושה שום דבר. וזה היה פשוט הרבה להתמודד עם השעמום. זה היה הקטן הכי יקר בהיסטוריה. אבל מסתבר שזה היה רק קצה הקרחון. אז אני אדבר על הפסיכיאטר. אני זוכרת את הפגישה הראשונה שלי איתו. הוא שאל אותי איך ניסיתי להתאבד. אמרתי לו איך. אני לא אציין כאן. והוא צחק. הוא אומר לי, יש דרכים הרבה יותר טובות להתאבד, למה ניסית ככה? כאילו בתור בדיחה. באותה תקופה עדיין הייתי אובדנית, אז כזה אמרתי כזה, כאילו בצחוק כזה, איזה עוד דרכים טובות יש יותר? אני באופן אישי התמודדתי גם עם דיכאון וניסיון התאבדות, ואמרתי לו שלא, כזה, באותה תקופה לא התאים לי יותר החיים ושלא היה לי טוב. ומה שהוא אמר לי זה כאילו, אז למה להמשיך לנסות? וגם לא שתוותר פשוט. ואם זה לא הספיק, הוא גם עבר לגור איתם. בגלל שלא היה להם מספיק אנשי צוות, כאילו הם ביקשו מדוקטור אבי אם הוא יכול לעבור לגור במקלט. זה היה גם בערך באותה תקופה של המלחמה, אז אם נגיד היו הזקות גם בתקופה של המלחמה, היינו נכנסים לחדר שלו. המטופלים מאוד התנגדו, הם דיברו עם ההנהלה, הם לא רצו שיגור שם. עד כאן ניתן היה לראות במקרה הזה ככשל מקצועי, אך הדברים שתשמעו כעת מעלים חשד לעבירה פלילית חמורה. באחד הבקרים ישבנו בשולחן, שתינו קפה וזה, דיברנו. ואז דוקטור אבי יצא, הוא שאל אותי, קטי, תקשיבי, אני צריך לכתוב לאמא שלי מרשם, אני יכול לרשום את זה על שמך? אמרתי לו, ממש לא. כי אמא שלי רופאה, אני מכירה את החוקים. אין שום סיכוי, אתה צריך את זה לאמא שלך, תרשום לאמא שלך. אבל הוא לא נרתע מהסירוב של קייט והמשיך למטופלת הבאה. אמר לי, תקשיבי, את לא מבינה, אמא שלי ממש חולה, נגמרו לה תרופות מרשם, אני יכול לרשום תרופה על השם שלך. ולא מדובר במרשם לאנטיביוטיקה, או אפילו לנוגדי דיכאון. מסתבר שזו תרופה שנקראת אוקסיקונטין. אוקסיקונטין היא תרופה אופיואידית. כן,
אותו חומר שממנו מייצרים הרואין. זו תרופה מאוד ממכרת שאחראית למגפה קשה מאוד בארצות הברית, וגובה את חייהם של עשרות אלפי מכורים מדי שנה, וגם לא מעט כאן, בישראל. הוא הסיע אותי לסופר פארם, הבאתי להם את המרשם, הם התחילו לשאול אותי כל מיני שאלות, בסוף הסכימו לתת לי, כי הם קצת חשדו בעניין, אבל עדיין נתנו לי. מי שילם על זה? הוא שילם, הוא נתן לי כסף. הוא נתן לך מזומן? מזומן. כן. ועם האוכל בא התיאבון. הוא ניסה את מזלו עם מטופלת נוספת. היא הלכה באותו שבוע לאותו סניף שאני הלכתי אליו כדי לקנות את המרשם, והם לא הסכימו למכור לה. אמרו איך זה הגיוני, כאילו באותו שבוע שני אנשים עם אותו רופא שחותם על זה, משהו פה לא תקין, הם אמרו שהם ידווחו על זה למשרד הבריאות. עוד נחזור לאותו דיווח למשרד הבריאות, אבל בינתיים מרים מרגישה בשאלה להשתחרר מהבית, אך לתדהמתה מגלה שהאירוע הזה לא הסתכם ברק טובה קטנה לפסיכיאטר. אני מגלה במקרה, ממש במקרה, שהם רשמו לי בתיק הרפואי שאני ועוד מטופלת, שהוא גם ביקש ממנה שתקנה לו את המרשם, שאישנו ביחד איזה סיגריה, מסתבר שיהיו שם סמים, שזה עשה לנו ממש לא טוב, ולכן הוא נתן לנו את המרשם לתרופה, כאילו במצב ממש לא טוב. והתעמתתי איתו על זה. את רוצה לדבר עם דוקטור אלמד? כן, תן להבין מה קורה, בסדר. אמרתי לו, למה, אני לא הסכמתי שתרשום לי שום דבר בתיק הרפואי, אמרת שאתה צריך עזרה בשביל אמא שלך. הקלטתי את הפגישה כי רציתי שיהיו הוכחות שזה שקר גמור. פשוט בשביל סיבה לתת מרשם צריך לרשום משהו בתיק של המטופל. אז כתבתי שאת התלוננת שלפני איזה שבוע או משהו, החברים נתנו לעשן איזשהו משהו, שאת לא יודעת בדיוק מה זה היה. אתה כתבת את זה בלי אישור שלי? אני קודם כל מתנצל, אני יודע שעשיתי טעות. אם אני לא מוציא את זה החוצה, זה כתוב שם, ובאותו הצלחה אני יכול גם לבדוק את זה כמו שכתבתי. באמת, אני יכול להראות לך שמראה. אז אותו רישום של אירוע מפוברק נמחק מהתיק הרפואי, אבל עדיין נותרה תלונה פתוחה למשרד הבריאות. אם את יכולה רק להגיד, שתיתי מה שהרופא נתן לי וזהו, מה שהוא המליץ, קניתי וזהו. מה שהיה לי, מה שהפריע לי, סיפרתי, ועכשיו לא מפריע לי שום דבר, ואם תגידי כמו שאני דרכתי אותך, וזה לא יצא מזה שום דבר רע, לא בשבילך ולא בשבילי. תגידי להם את האמת, אני פשוט לא אתנו לי אישור להמשיך להיות רופא בגיל. אני אומר לך, הכי לא ראשון. אתם עזרתם לי גם את וגם... אם לא הייתי שומעת באוזניי הקלטות של שיחות שבאמת קרו, אולי גם לא הייתי מאמינה. בבקשה, לא להגיד שזה היה בשביל אמא של רופא, וזה הם יהרגו אותי, הם פשוט יפסיקו להיות רופא. לא בא להישאר בניצור. האירוע המשמעותי פה, בנוסף כמובן להתקיימות העבירה, זה להבין שיש פה מתמודדות נפש, אוכלוסייה שהיא מראש פגיעה. ומנצלים אותן. לפני שהלכתי למשטרה, הגשתי תלונה לפסיכיאטר המחוזי של מחוז דרום, כי זה היה באשדוד. ענה לי פעם אחת למייל, ומאז שתיקה לא שמעתי ממנו כלום. התקשרתי למשרד שלו אין סוף פעמים, כל פעם מישהו אחר ענה, הוא לא פה. פעם אחת גם צעקו עליי, למה את מתקשרת כל הזמן. בסוף לא קיבלתי שום מענה, שום כלום. ומה בנוגע למשטרת ישראל? כלום, פשוט כלום. קיבלנו התעלמות מוחלטת. יש מטופלת שעזרה את כל הכוחות והסתכנה גם והגיעה למשטרה, והמשטרה לא עשתה את מה שמוטל עליה מבחינה מאוד בסיסית, שזה לחקור את התלונה. שלחתי הקלטות של דוקטור אבי, מודה בזה אוקסיקונטין היה לשימוש אישי שלו. היינו 3 פעמים בתחנת משטרה, אף פעם אחת לא חקרו אותי כמו שצריך, או ביקשו להסתכל על החומרים שנתתי להם. אחרי שהתלונות החמורות נתקלו בקירתו מצד הרשויות, החלטנו לפנות ישירות לדוקטור אלישע כדי לדרוש בעצמנו תשובות. ביקשת מהמטופלות לרכוש עבורך תרופה שנקראת אוקסיקונטין. אתה יודע מה אני מדבר? כן, אני יודע מה אתה מדבר. זה קרה? אתה מודה בזה? בוא נסיים פה, בסדר? נסיים פה. אוקיי. טוב. כבר
כבר שנים מדברים על כך שמערך בריאות הנפש סובל מהזנחה ומתקציבים זעומים, אבל מחדל כזה, שאפילו מתועד ומעלה חשד לפלילים, לא יכול לזכות להתעלמות מהרשויות. דווקא כשמרים וקייט היו הכי חלשות, הפסיכיאטר דוקטור אלישה ניצל את חולשתן והשאיר אותן להתמודד לבד. אבל בזכות האומץ שלהן, הן הצליחו לא רק לשרוד, אלא גם לצאת חזקות יותר. עכשיו אני עובדת בבית מאזן של משרד הביטחון, אז אני מתפקדת כמו מדריכה. אני בהיריון, חודש 9, אני גם עושה דוקטורט בבן גוריון, במדעי המוח, ממש אוטוטו צריכה לסיים. הדבר היחיד שאני רוצה זה צדק, ושמה שקרה בבית המאזן הזה לא יקרה במקומות אחרים. דברים שקרו שם, אולי לא ברמה של מרשמים של אוקסיקונטין, דברים שקרו, קורים במקומות אחרים ב100%, ואין אף גוף שמבקר על זה. אנחנו עם התגובות ממשרד הבריאות. נמסר לנו בתגובה בעקבות התלונות נערכה בקרת פתע בבית המאזן שהעלתה שאינו עומד באמות המידה הנדרשות, ועל כן הופסקה התקשרות המשרד עמו והוא הוסר ברשימת הבתים המאזנים שבפיקוח המשרד. בנוגע להתנהלות הרופא, התלונה נבדקת כעת במשרד והועברה לנציבות קבילות הציבור למקצועות רפואיים להמשך הטיפול. ממשטרת ישראל נמסר לנו עם קבלת תלונה מקוונת היא נבחנה, ובהתאם לנסיבות של האירוע עלה כי הנושא אינו מצוי בסמכות המשטרה, אלא על ידי הגורם המוסמך לכך בחוק. עוד נספר שהפסיכיאטר דוקטור אבי אלישה ועמותת יש פתרון שמפעילה את הבית המאזן סרבו להגיב לכתבה הזאת. אנחנו עם הסיפור הזה, האם זה הזמן להסתער על נדל"ן בשומרון? בקרוב כבר